אדוני, אני יכולה לעבור, יש לי רק מותר אחד. סבתלה, אף אחד לא עובר. אבל זה קופה מהירה, זה רק עד 10 מוצרים. אבל זה הכל שקיות שוקו, זה מוצר אחד. זה לא בסדר. למה מה תעשי? 3, 2, 1, fight! רעש בין 2 ל-4! פירות יבשים! ביתה בציצי! ביתה בציצי! תלישת שערות! חתן ספרדי! פוי, פוי! סקס עם פולניה! פיליפיני! זוהר המלך! חיים יבין! אלצהיימר! איפה אני? מה אני? איפה? מה זה? שרשרת בר מצווה! Get over here! Get over here! רגע, אגן, רגע. חטא ועין, חטא ועין, חטא ועין, חטא ועין, חטא ועין. רחם עליי, אני אישה זקנה. בסדר. קורי עכביש! פינישים! מי כתב את התקווה? סבתא ווינס! סקנליטי!